גם גנץ ואיזנקוט ולפיד ובנט ושדירה של רמטכ"לים ואלופים וראשי שבק ונדב ארגמנים וכל אנשים שעכשיו מדברים על ממשלת החורבן ואנחנו נחליף את נתניהו ונתקן את המדינה, התבלבלתם גם אתם. גנץ, היית רמטכ"ל 4 שנים. איזנקוט, היית רמטכ"ל 4 שנים. בנו לכם מתחת לאף את המפלצת המטורפת הזאת, את המנהרות האלה, את הטרור הזה. ואל תגידו, הייתה תצפיתנית אחת שלא ידעה, או שידעה, והייתה איזה מישהי ב-8200 שכן התריעה, אז לכן רק נתניהו אחראי. לא, לא, לא. כל מי שהיה פה ב-15 שנים האחרונות, ראש אמן, ראש שבק, רמטכ"ל, שר ביטחון, היה צריך להרים דגל אדום ולהגיד, חבר'ה, בונים לנו מתחת לאף מפלצת טרור שתעשה בנו את אחד הטווחים הכי גדולים והמעשים הכי מטורפים שאי פעם יעשו לנו. הם בנו שם עיר תחתית במשך 20 שנה. עיר תחתית מטורפת מתחת לאף שלנו. ואם ידעתם ולא התרעתם, אז אוי ואבוי לכם. ואם לא ידעתם, גם אוי ואבוי לכם. אז שלא יבואו עכשיו ויגידו לי, גנץ יתקן. גנץ לא יתקן. גנץ הוא חלק מהתיקון, מהקלקול, סליחה. ושלא יגידו לי עכשיו, איזנקוט יתקן. גם איזנקוט הוא חלק מהקלקול. ושלא יספרו לי סיפורים, נדב ארגמן ועוד גאונים. רק נתניהו השם. לא, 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 לא. גם אתם הייתם שם. גם מתחת לאף שלכם בנו את הטירוף הזה. אז אל תבוא עכשיו ותגידו, אני תקן, אני תקן, תנו לי את הכל. לא, לא, איזנקוט, אתה לא תקן כלום. לא, גנץ, אתה לא תקן כלום. אתה אחראי לקונספציה בדיוק כמו נתניהו. אז קצת יושרה, קצת יושרה, בבקשה.